הצרכן הישראלי שמקפיד לא לצאת פרייר, מצא לעצמו פינה חמה בטלוויזיה, הפינה של מנחם הורוביץ. שווה בדיקה, שמשודרת במסגרת תוכנית חיסכון בערוץ 2, עושה בעבורו את העבודה, חושפת, משווה ולבסוף גם ממליצה. אם לצטט את אתר התוכנית, מנחם הורוביץ משווה מחירים וחוסך לכם כסף בפינת צרכנות יומית. גן עדן צרכני של ממש. אך במקום השוואה עניינית, זכינו לראות את הרובה של חברת קודקוד על שלל צבאיו וגדליו, וראינו למשך דקות ארוכות איך הוא משמש ככלי נשק משרדי ומשחק לכל דבר. הדבר שלכם מייצרת כבר שנים רבות מאוד, ואתם משחקים עכשיו גם מבוגרים ושניים מיוחדים. במסווה של בדיקה צרכנית מקבלים הצופים תוכן שיווקי, דבר שחוקיותו שווה בדיקה. פנינו לערוץ 2 בשאלה האם הפינה שווה בדיקה למנחם הורוביץ ממומנת או מקבלת תמיכה מהחברות שמסוקרות בתוכנית. תשובת ערוץ 2 טרם הגיעה עד לסגירת המהדורה.